בואו נסתכל רגע על סינון רשימה לפי ערכים מספריים, וכבר הראינו שאנחנו יכולים לעשות סינון של ערכים בודדים. נגיד ההוא ששוקל 25 קילו, לא כל כך ברור איך הוא ספורטאי, אבל יש מישהו כזה, הגובה שלו זה 1.87 מטר. נבחר רגע הכל, אלך למסנני המספרים. אני עומד על מסנני המספרים, ונגיד אני רוצה לבחור את כל אלה שהמשקל שלהם גדול מ-50, שיש איזשהו סיכוי שהם באמת ספורטאים ולא רק יש להם קרוב ספורטאי. אז אני מקבל את כל אלה שהמשקל שלהם גדול מ-50, אבל אני קולט שיש פה מישהו שהוא 1.60 מטר ושוקל 119. אז אני רוצה ביחד עם זה, אני הולך שוב למסנן המספרים, אני הולך שוב לגדול מ, אני רואה שהוא נותן לי לעשות וגם את אלה שהמשקל שלהם קטן מ-100. אז יש פה כבר שני תנאים, או גדול גם גדול מ-50 וגם קטן מ-100. וזה כבר מסנן לי הרבה פחות ספורטאים. ובאותה מידה אני יכול לעשות עוד סינון אחד, והסינון הנוסף שלי, וואלה, ספורטאים חייבים להיות מעל 1.60 מטר, נכון? אז אני הולך לעוד עמודה, עושה פה עוד סינון אחד, ושוב מסנני מספרים, גדול מ-160 סנטימטר, אישור. ואני יכול גם ציון זריזות גדול מ-5 נגיד, או את 10 העליונים בציון הזריזות. ועכשיו כבר צמצמתי את זה לרשימה של ספורטאים שהם קצת יותר ספורטיביים, למשל. יש פה המון אפשרויות, אבל זה העיקרון.